מה התפיסה המדינית-ביטחונית של חבר הכנסת יאיר לפיד, ראש מפלגת יש עתיד? האם לפיד תומך במדינה אחת או שתיים בין הירדן לים? מצא יש עתיד מקדם היפרדות מהפלסטינים, מדיניות תגובה תקיפה מול עזה וחיזוק הברית עם ארצות הברית. בפועל הפעולות המדיניות-ביטחוניות המרכזיות של לפיד כללו תמיכה עקרונית בתוכנית השלום של טראמפ, התנגדות לסיפוח חד-צדדי ותמיכה בהסכמי הנורמליזציה עם מדינות ערב. בעבר אמר לפיד שהיפרדות מהפלסטינים תחייב פינוי של כמה עשרות אלפי מתיישבים. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.